את מכללת דיאטרפי הקמתי בשנת 2003. המטרה הייתה להקים מכללה לאנשי מקצוע ברפואה משלימה, שנשדרג אותם בכל מה שקשור בטיפולים נוספים, במקצועות נוספים. במשך השנים החלטתי להוסיף נישה נוספת במכללה למתחילים. לפתוח קורסים למתחילים, בניית מטפל מאלף והלאה. ותתחילו ללכת עם הכפות ידיים שלכם בצורה הזאת. היו לי ניסיונות קודמים של שיווק עם כל מיני משווקים למיניהם, כל מיני יועצי קידום, אתרים למיניהם. הוצאתי המון כספים, בזבזתי המון זמן מיותר, ושום דבר לא יצא מזה. לעבודה של אורן חן אני נחשפתי במפגשים עסקיים שהיינו. התחלנו להכיר אחד את השני והתחלנו גם לעבוד ביחד. ברגע שהתחלנו לעבוד ביחד, התמונה השתנתה לגמרי. הופתעתי לגלות שבתקציב קטן אפשר להגיע להישגים גדולים. באדם שהוא איש מקצוע ומכיר את העבודה כמו שצריך, ויודע לקדם את הדברים כמו שצריך, ולהניח את השיווק ואת הקורסים והסדנאות שאני מעביר במקומות הנכונים, משם יש תוצאות. נכנסים לידים, נכנסים תלמידים, הקורסים נפתחים. האתגר האמיתי בעבודה עם דוקטור דני סימנטוב היה לקחת איש מקצוע מעולה בתחומו, שאין לו תשתית שיווקית, לשים אותו בחזית, גם בגוגל, גם בפייסבוק, כל הפלטפורמות שאנחנו עובדים בהן, וזה מהלך שהוכיח את עצמו. אני בעיקר אוהב את החדשנות של אורן, ואת האכפתיות שלו מהעסק, אילו זה העסק שלו. אם הוא מתייחס לעסקים של הלקוחות שלו כעסקים שלו, לא צריך שום דבר לעשות יותר מעבר לזה.